שר החינוך והתפוצות נפתלי בנט ובחירי משרד התפוצות חשפו היום מערכת טכנולוגית מתקדמת שתנטר פוסטים אנטישמיים בזמן אמת. בחודש האחרון נותרו על ידי המערכת 400 אלף פוסטים אנטישמיים וכ-10,000 פוסטים בממוצע בכל יום נמצאו כבעלי תוכן אנטישמי. עיקר הפעילות האנטישמית בעולם עברה להיות אונליין ברשת, בעיקר ברשתות החברתיות. אנחנו יודעים מה היקף האנטישמיות האלימה ברשתות. אי אפשר להסתתר יותר. אנחנו יודעים כמה פייסבוק וטוויטר מתאמצים כדי להילחם בפורנוגרפיה, כדי להילחם בפייק ניוז, אבל הם לא נלחמים באותה עוצמה באנטישמיות. אז נגמר, אתם לא יכולים לתת לאנטישמיות בהיקפים כאלה לחסות בצל קורתכם. ובאותו עניין, בסוף השבוע יצוין יום הזיכרון הבינלאומי לשואה. הליגה נגד השמצה מדווחת על גידול של 70% בתקריות אנטישמיות בארצות הברית. האם יש סיבה לדאגה או שהארגונים היהודים מנפחים את הנתונים? שלום למנכ"לית הליגה נגד השמצה בישראל, קרול נוריאל. שלום ליטל. עלייה של 70% במקרי אנטישמיות בארצות הברית, יש סיבה לדאגה של ממש, או שאתם כארגון שמנטר נתונים כאלה מחויב להראות בכל שנה שיש סיבה לדאגה? אנחנו לא מחויבים להראות שיש סיבה לדאגה, אנחנו ארגון שמבסס את הדברים שלו על סמך בדיקה מאוד מאוד דקדקנית של כל מקרה ומקרה, והעלייה הזאת שציינת ליתר דיוק לא 70%, כי אם 67% היא עלייה מאוד מאוד משמעותית, ויש סיבה לדאגה במובן הזה שהאנטישמיות הרימה את ראשה בחודשים האחרונים. אני לא חושבת שבמובן הזה שיש חשש ליהדות ארצות הברית, יש חשש לקהילות, לא במובן הזה, הן חיות בביטחון גבוה מאוד יחסית. עדיין המופעים האלה של אנטישמיות שראינו במרחב הציבורי בארצות הברית בחודשים האחרונים הוא מדאיג ביותר. כן, את מי באמת אתם מכלילים בתוך הקטגוריה הזאת של מקרים אנטישמיים? אני מניחה שאתם מנטרים גם ארגוני ימין וגם ארגוני שמאל. בהחלט, אנחנו, את יודעת, לאף אחד במפה הפוליטית, לאף צד אין מונופול על האנטישמיות. ישנה אנטישמיות מימין, ישנה אנטישמיות בשמאל, וככל שהיא מופיעה משני הצדדים, צריך לטפל בה ביד נחושה. כמובן שלכל צד יש את המענה שלו, אבל אנטישמיות היא אנטישמיות, וככזו חלק אנחנו מחויבים לטפל בה בכל האמצעים, וישנם אמצעים לטיפול באנטישמיות. כן, והממשלות השונות מודעות לבעיה החוזרת של האנטישמיות, מטפלות בה? אני חושבת שיש מודעות בהחלט בקרב שלטונות, ישנם שעושים יותר, ישנם שעושים פחות, אבל ישנה מודעות לעניין הזה של אנטישמיות גם כבעיה מאוד מאוד ספציפית, וגם בתוך השיח המאוד גדול הזה שנקרא שנאת זרים וקסנופוביה. זה אנטישמיות גם בארצות הברית מתקיימת בתוך שיח כללי, היא לא מתקיימת בוואקום, כך גם קורה במדינות אחרות. אנחנו רואים גם את עליית הימין הקיצוני במדינות מערב אירופה ובחלק ממדינות מזרח אירופה. הדברים הללו לא מנותקים זה מזה, ואני חושבת שזה מוכיח יותר מכל את הגישה של הליגה נגד השמצה, כשלא טוב ליהודים, לא טוב לשאר החברה, ובדיוק הפוך, כשלא טוב לשאר החברה, גם לא טוב ליהודים. כן, קרול נוריאל, מנכ"לית הליגה נגד השמצה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. תודה רבה.